שלום, אני עמית מגן, מרצה לסאונד והפקה ב-BPM, המכללה של תעשיית המוזיקה. בסרטון הזה אני אדבר איתכם מעט על עריכת סאונד במחשב. בעבר, כשעדיין המחשבים לא היו בחיי היומיום שלנו, הקלטות בוצעו על סרטי הקלטה דומים לסרט הקלטה שיש לי כאן, או סליל הקלטה, וזה הסליל. על זה למעשה הוקלט המידע המוזיקלי, וכמות הערוצים שניתן לעלות או להקליט על סרט הקלטה כזה גדלה עם השנים. הנקודה המעניינת שאני רוצה להעביר לגבי הסרט הקלטה הזה זה שכאשר רצו לבצע עריכות סאונד, לדוגמה הקלטתי איזשהו משהו שאני אחרי זה רוצה לתקן בהקלטה מאוחרת יותר, או אם אני רוצה לשנות את המבנה של השיר, למשל להוסיף פזמון או להסיר פזמון בשלב כלשהו, זה היה ממש תהליך פיזי של לסמן את הנקודה המסוימת בסרט, לחתוך אותה ולהדביק אותה מחדש. זה היו אנשים שהיו רבי אומן בתהליך כזה, אך עליי לציין שזה תהליך שיחסית קשה, מייגע וקצת הרסני, והוא טיפה בעייתי כי קשה לחזור אחורה, אם בכלל ניתן לעשות זאת. לעומת זאת, בעידן הממוחשב שלנו, אנחנו יכולים לבצע את זה בצורה הרבה יותר כלילה, והרבה פחות הרסנית, והכי חשוב, תמיד אפשר לחזור צעד אחורה. בואו ניקח דוגמה קלאסית. יש לי למשל שיר כאן שבו הוקלטה גיטרה, רק הגיטרה לא הוקלטה עד הסוף, וכיוון שזה לופ חוזר של הגיטרה, אנחנו יכולים לקחת את הלופ ולהכפיל אותו, במידה והנגן שלנו לא היה הכי טוב, או היה קצת עצלן לנגן עד הסוף, או כל סיבה אחרת, יש לי את האפשרות לעשות את זה. אז בואו רגע נראה על מה אני מדבר. נלך על החלק בלופ שבו הוא נקטע. אוקיי, וכאן נקטע לי בעצם החלק המוזיקלי. אני בעצם יכול לחפש חלק דומה שיתאים מבחינת הסאונד ומבחינת המבנה של הגל הקול הדיגיטלי, ואני אוכל להכפיל אותו ובעצם לגרום לו להתחיל מנקודה מסוימת עד שהמחשב כבר אומר שהוא לא יכול לסחוב אותו בתיאוריה עד אין סוף, בפועל עד שהמחשב אומר נחנקתי. אז בואו נחפש את הנקודה שבה אני אקבל נקודת חיתוך טובה. זו נקודה טובה, כפי שאני רואה אני כבר ביצעתי חיתוך מבעוד מועד, וכיוון שהשיר הוקלט על קליק, אנחנו יכולים לבצע את החיתוך בצורה יחסית מדויקת. כעת מה שנותר לי לעשות זה לקחת את החלק שאני מעוניין לחתוך, להוביל אותו להכפלה ולשמוע את התוצאה של החיבור. אוקיי. חדי האוזן ביניכם ישימו לב שהחלק קצת קטוע ונשמע באופן די בולט, מה שאנחנו קוראים לו קליק. את החלק הזה אני בעצם יכול לאחות על ידי זה שאני אשלב את העוצמות המשתנות בין שתי הקטעים, שני האיבנטים האלו, על ידי מה שנקרא קרוספייד. זו פונקציה בתוכנת הקיובייס שיש לה קיצור שנקרא X. וכעת הקרוספייד הזה בעצם אמור לתת לי תוצאה די חלקה בחיבור בין שתי הקטעים הנפרדים. בואו אני אשמע את זה. סביר בהחלט, אני די מרוצה מהתוצאה הזאת, אבל כיוון שאני רוצה להכפיל את החלק הזה לאורך כל השיר, אני אבטל לצורך העניין את הקרוספייד הזה, ואני אבצע את אחת מהפעולות שדיברנו עליהן שהן לא הרסניות, Ctrl Z או Undo, קיימת בכל תוכנה, וכמובן גם בקיובייס, ואופה, אני יכול לחזור צעד אחורה, וגם אותו דבר לגבי החיתוך. יש לנו כאן פה את הכפתור Redo, Ctrl Shift Z, וחזרנו למצב הרגיל, וכעת כל מה שנותר לעשות זה להכפיל את המקטע הזה למספר הפעמים שלדעתי יתאימו לשיר הנוכחי הזה, וכעת לכל החלקים כולם אני אבצע את הקרוספייד שראינו מקודם, התהליך בוצע על הכל, ההוכחה לכך שרירותית אני רואה את זה מתבצע על כל המסך, וכעת אני יכול לקחת את כל הקובץ עצמו ולהקפיץ אותו כקובץ חדש לחלוטין בבאונד סלקשן, חישוב כליל, והנה הקטע מוכן לעבודה. יש לנו את כל השיר מוכן. בכדי לחשוף עד הסוף. וכפי שאנחנו רואים, זה ממש ממש קל ואפילו מהנה, ואפשר להודות לכך שיש לנו מחשבים בעריכה הדיגיטלית, מה שמונע מאיתנו הרבה עבודה פיזית. זה אולי קבר רומנטי,
אבל זה משמעותית הרבה יותר קל ומשאיר את העבודה ליצירה אמיתית ולאומנות שאנחנו רוצים ליצור, ופחות דברים טכניים. שיהיה לכם אחלה יום ותהנו. אבל אני כרוך אחריה, היא מחייבת.